כשהייתי צריכה לעבור דירה, הייתי חרדה מכל הבלגן, חפצים שבירים, ארגזים שנעלמים, עצבים מעוטים. אבל אז פניתי לחברת נמלה. הצוות הגיע בדיוק בזמן, עם חיוך על הפנים. הם ארזו את כל החפצים שלי בעדינות ובזריזות, כאילו היו שלהם. מה שהכי הדהים אותי הייתה תשומת הלב שלהם לפרטים הקטנים. הם לא רק העבירו את הרהיטים, אלא גם סייעו בתיקונים קטנים, תיקנו מדפים, סידרו דלתות של ארונות. בזמן שהם עבדו, הם סיפרו בדיחות ויצרו אווירה נעימה, מה שהפיג את החששות שלי לגבי המעבר. בסופו של דבר, המעבר עבר חלק וללא בעיות. כל החפצים הגיעו בשלום, ואני הייתי מאושרת. אם אתן מחפשות חברה אמינה למעבר דירה או לתיקונים קטנים, אני ממליצה בחום נמלה. הם באמת יודעים את העבודה ועושים אותה מכל הלב.